שלום חברים, אלעד כאן, היום יש לי בשבילכם משהו קצת שונה, לא סקירה של מוצר הכי משתלם בשוק או זול במיוחד, גם לא עוד גאדג'ט של שיאומי, אלא מקלדת מכנית לגיימרים, מהטובות בעולם שהשאילו לי לסקירה אסוס ישראל, זו האסוס רוג קליימור שעולה 700 עד 1200 ש"ח, תלוי איזה גרסה ומאיפה קונים כמובן. למה אני סוקר לכם מקלדת כל כך יקרה? קודם כל כי שלחו לי אותה לסקירה, אז למה לא? אבל גם כי חשוב לי ולכם לראות ולהתנסות גם במותגי הפרימיום ולא רק בחלופות הזולות, בין אם מהמותגים המוכרים יותר או מהמותגים המתחרים והזולים מסין. כדי שנדע באמת מה אנחנו מפספסים, אם בכלל, כשאנחנו משלמים הרבה פחות ומתי אולי לא כדאי להתפשר. אז בואו נפתח וכבר מהאריזה מרגישים שאנחנו בליגה אחרת עם נרתיק טיפה לכל חלקי המקלדת. למה זה נדרש כאן מעבר ללאשר לנו ששילמנו לא מעט עליה? לא יודע, אם כתיפה לא הייתה עושה לי צמרמורת, הייתי אומר שזה nice touch. היא בנויה ברובה מאלומיניום, מלמטה פלסטיק, הקבל נשלף וזה מצוין, למקרה וצריך להחליף אותו, וכמובן גם המקשים. תחום המקלדות המכניות, RGB וגיימינג וכולי, ממש התפוצץ בשנים האחרונות. כמעט כל יצרן ואחותו הוציא מקלדת מכנית, וגם סקרנו לכם כמה כאלו כבר בעבר, שגעת הפורטנייט וכולי, רק מגדילה את הביקוש. הרבה קונים, בעיקר כי זה נראה מגניב עם כל האורות הצבעוניים האלו, אבל מקלדת מכנית וגיימינג בפרט היא הרבה יותר מסתם אורות יפים. קשה להעביר את התחושה למי שלא השתמש במקלדת מכנית מעולם, זה שונה מאוד במקלדת ממברנה פשוטה ב-50 או 100 שקל, או מקלדת הלפטופ שלכם. במקלדת מכנית ההבדל מורגש כבר מהקליק הראשון, כל כפתור הוא קפיצי יותר, מורגש יותר, מהיר יותר, פשוט יותר. יש סוגים שונים של כפתורים לבחירה או החלפה, ובמחיר הזה אנחנו כמובן מקבלים את הסטנדרט הבלתי מעורער של התעשייה, MX-Cherry מקוריים. יש מספר גרסאות לבחירה, שחורים, כחולים, אדומים, חומים. כל צבע נותן תחושה אחרת ופידבק שונה, חלק שקטים יותר ולינארים יותר להקלדה, אחרים טובים יותר לגיימינג, תלוי בהעדפה שלכם. אני קיבלתי את האדומים הקלאסיים שאידיאליים לגיימרים, ומה נאמר לכם, זה מרגיש נהדר. ושמחתי גם לצאת ההזדמנות לנער קצת אבק מכרטיס המסך ולשחק איתה כמה משחקים. מקלדת כזו לא תהפוך אתכם מיידית לגיימר קוריאני על רדבול, אבל היא ללא ספק משדרגת את החוויה. גם אם אתם יוצרי תוכן או עורכי וידאו, תמצאו כאן לא מעט פונקציות שימושיות. אפשר לקבוע כאן מקשי מקרו ומקשי קסטום, לקבוע כמה צירופים, לקבוע מצבים שמורים או כאלו לתוכנות ומשחקים שונים. יש כאן גם גלגלת ווליום גדולה ומדויקת, יש כמובן שלל אפקטים של תאורה כיד הדמיון, גם דפוסים מוכנים לבחירה או איזה דפוס בצבע בקשת שבא לכם. הכל דרך התוכנה היהודית של אסוס, שאגב עברה כמה עדכונים ושיפורים השנה, כך שאת רוב הביקורות הפחות מפרגנות שהיו למקלדת הזאת בהתחלה, שנעשו לפני העדכון, אפשר לפתור כלא רלוונטיות יותר. הפרימיום שאנחנו משלמים על המקלדת הזאת מעבר לאיכות הבנייה והעיצוב שהם כאלה מחיר כמה ליגות מעל המתחרים, הכל כאן כאמור אלומיניום, בא לידי ביטוי בכך שכמוצר אסוס יש כאן סינקרון מלא לשאר מוצרי אסוס. אז אם לדוגמה יש לכם אוזניות ועכבר גיימינג של אסוס, תוכלי לסנקרן תאורת ה-RGB בין כולם, במקום לחטוף אפילפסיה מהוויזרים שמירים כל אחד בקצב וצבע אחר. אפשר לשלוט כאן אפילו בלוחות האם של אסוס, וזה כבר בונוס רציני לגיימרים. תוכלו להפעיל כאן אוברקלוק או לשלוט במהירות המעברים בקליק. החדשנות הגדולה ביותר של המקלדת הזו זה הנמפד הנשלף. אם אתם שמאליים זה יכול להיות ממש גיים צ'יינג'ר עבורכם, גם אם אתם ימניים זה שימושי. אם אתם רוצים מקלדת קצרה לגיימינג, כך שאפשר לקרב יותר את העכבר והג'ויסטיק וכולי, ולהחזיר כשעובדים או כשמשחקים עם משחק שבו הנאמפד כן רלוונטי. אז האם כל זה מספיק כדי להצדיק את המחיר המאוד גבוה כאן? עבורי אישית לא, אני לא גיימר רציני, כמובן שהגיימר הפשוט לא צריך מקלדת כזו, יש לאסוס דברים הרבה יותר משתלמים ואופציות הרבה יותר זולות גם בתחום הזה, אבל אם אתם גיימרים רציניים, אם אתם אולי עורכי וידאו רציניים, אז יכול להיות שהפיצ'רים הנוספים כאן בהחלט יקסמו לכם. עד כאן להפעם, לינקים ופירוט נוסף כאן למטה, אם אהבתם, פרגנו בלייק וסאבסקרייב ונתראה בסקירה הבאה.